שלום לכולם, שמי רוני ניימן. האחיינית המדהימה שלי, רותם ניימן, שהייתה ותישאר בת 25, כבר לא תחזור מפסטיבל נובה. אבל אנחנו 77 ימים אחרי, ויש עדיין יותר מ-100 חטופים בעזה, אז המסר הראשון שלי לממשלת ישראל הוא שאם שחרור הרוצח המתועב של רותם יסייע לעסקת חטופים, אז כן, שחררו אותו והחזירו אותם הביתה עכשיו. אני עדיין זוכר את הכותרות הראשונות מהשבעה באוקטובר. הייתה ידיעה על 20 הרוגים, ואז עשרות, ואז מאות, ואז גם סרטוני זוועות שנאלצנו לראות כדי לחפש את רותם, וחטופים, ומספרים שעברו את האלף, וזה לא נגמר. ראשי שב"כ ומוסד אמרו בעבר שנתניהו מהווה סכנה ברורה לביטחון ישראל, והסכנה אכן התממשה. הממשלה הרעה ביותר בתולדות ישראל הפרה את ההבטחה הכי בסיסית של המדינה, ההבטחה שלעולם לא עוד. על האחריות של כל 64 חברי הקואליציה למה שקרה בשבעה באוקטובר לרותם ולכל כך הרבה אחרים, אנו לא נשכח ולא נסלח לעולם. רוב גדול בציבור חושב שהאיש הבזוי הזה, זה ששולח חיילים למלחמה אבל מפחד להגיע להלוויות שלהם, רוב גדול חושב שהוא צריך ללכת הביתה. חלק חושבים שרק אחרי המלחמה, וחלק חושבים שעכשיו. חושבים שעכשיו זה לא הזמן, אני מציע שתשאלו את עצמכם כמה שאלות. חשבתם שיכול להיות שראש ממשלה יפטר שר ביטחון שהזהיר מפני סכנה לביטחון המדינה? חשבתם שיכול להיות שראש ממשלה יסרב לפגוש רמטכ"ל לפני הצבעה שמחלישה את הצבא? חשבתם שיכול להיות שראש ממשלה יתקע מדינה שלמה ללא תקציב רק כדי לשמור על הכיסא? כן. לא שכחנו. פעם אחר פעם, כאשר האינטרס האישי שלו התנגש עם זה של המדינה, נתניהו בחר בטובתו האישית על חשבון כולנו. אז גם אם תמכתם בו, ואני מתבייש, ממש מתבייש, להגיד שבעבר זה כלל גם אותי, אני מבקש שתחשבו על עוד שאלה אחת. האם יש סיכוי שהוא ישאיר את החיילים שלנו בעזה מעבר למה שחייבים רק כדי להישאר על הכיסא? דרך אגב, בושה זה לא מתחיל לתאר. אין
אין צורך בתשובה לשאלה הזו. מספיק שהתלבטתם. אם אתם לא רוצים לקחת סיכון שנתניהו שוב יבחר בטובתו האישית, במקרה זה על חשבון החיילים שלנו, הוא חייב ללכת עכשיו. אחרי ההתנהלות הפושעת שהובילה לשבעה באוקטובר ואחרי המשך ההתנהלות הפושעת מאז, אין לנו ברירה אחרת. אנחנו חייבים את זה לילדים שלנו, להפסיק לשבת בסלון ולקטר. אנחנו חייבים לצאת לרחובות כדי שיחד, ללא אלימות אבל עם הרבה מאוד נחישות, יחד נמוטט את שלטון נתניהו.